שמח להיות פה. אני חושב שבפורום הזה מיותר להכביר במילה לגבי החשיבות של מזון בריא, במיוחד של food ingredients בריאים, במיוחד של צבעי מאכל בריאים, שלצערנו כיום חלק גדול מאוד מצבעי המאכל המוגשים לשוק הם צבעים סינתטיים, זיקים לבריאות, מסוכנים לבריאות הייתי אומר אפילו, והבעיה בעצם בשוק שיש פער בין הצורך של הקונסיומר בפוד אינגרידיאנס שהם בריאים וטבעיים לבין הרצון של התעשייה גם בצבעים שהם זולים ואיכותיים, והתעשייה בחיפוש מתמיד אחרי פתרון במיוחד בתחום הצבעים. אנחנו בפיטולון מציעים את הבטא ליינים בתור פתרון, פחות חשוב השם, מה שחשוב זה שבטא ליינים הם צבעים שנמצאים בצמחים, בהרבה צמחים כמו סלק, סברס, בוגונביליה וכל מיני צמחים אחרים. הם נותנים קשת רחבה מאוד של צבעים, הם גם מססים במים, הם גם מאוד מאוד בריאים, לכן יש להם פוטנציאל בעצם להיות צבעי מאכל מאוד מאוד שולטים בשוק. אבל הבעיה שכיום הפוטנציאל שלהם לא ממוצע בכלל בשוק, והם מוגשים לשוק רק כמוצר אחד, שזה תמצית הסלק הידועה, שזה רק צבע אחד, ושהייצור שלה נשען על חקלאות, ולכן, וזו בעיה בעצם נפוצה בקרב כל צבעי מאכל הטבעיים, כמעט כל צבעי מאכל הטבעיים, זה צורת הפרודקשן שלהם. ולכן הם לא נכנסים בדיוק, לא תחרותיים מספיק עם הצבעים הסינתטיים. פרודקשן באמצעות חקלאות, כלומר שזה compromise ב-cost effectiveness, גם מבחינת הפיוריטי של המוצר, המוצר בא עם טעם לוואי ועם תוצרי לוואי מהצמח שהם לא רצויים, ומה שאנחנו בעצם מביאים בפיטולון זה בטא ליינים במגוון של צבעים בצורה שהיא גם יציבה וזולה וגם טהורה. עכשיו, איך אנחנו עושים את זה? אנחנו נהנים מטכנולוגיה שהומצאה במכון ויצמן במעבדה של פרופסור אסף אהרוני, שבאמצעותה אנחנו בעצם מפיקים או מייצרים את הצבעים שהצמחים מייצרים בלי תלוץ בצמחים בכלל. אנחנו לא משתמשים בצמחים כדי לייצר את הצבעים האלה, אנחנו משתמשים בשמרים. שמרים בעצם הם כלי ידוע לייצור של מולקולות טבעיות כיום, ואנחנו, יש לנו פטנט לייצר בטא ליינים באופן בלעדי בשמרים. אנחנו גורמים לשמרים שהם לא מייצרים צבעים באופן טבעי, לייצר את הצבעים שאנחנו רוצים שהם ייצרו. יש לציין פה ששמר הוא לא חלק מהמוצר, למזלנו השמר נפרד מהמוצר בעצם בעת הייצור, ולכן יש לנו טכנולוגיה שהיא cost effective, אנחנו אפילו לא צריכים למצות את הצבע מתוך השמר, השמר עושה בשבילנו את העבודה, לכן הוא ביו-פקטורי שהוא פרפקט לייצור של צבעי מאכל שלנו, והוא שם אותנו בפוזישן מאוד מאוד מיוחד בשוק, שאנחנו מצד אחד מייצרים את המוצרים שהם natural ושהם healthy, שעונים על הצרכים של הצרכן. מצד שני, בגלל התופעה הזאת, אנחנו מייצרים את המוצרים האלה בצורה שהיא pure ו-cost effective, ושמתאימה להרבה food applications, בגלל המגוון הרחב של הצבעים ובגלל התכונות הכימיות בעצם של הבטא ליינים האלה שאנחנו מייצרים. על הדרך, ולא פחות חשוב מזה לדעתי, אנחנו שומרים על הסביבה. הביוטכנולוגיה כיום, הקדמה מאפשרת לנו בעצם לנצל את המדע לשמירה על הסביבה. אנחנו חוסכים בחקלאות, חוסכים במים ומייצרים את המולקולות האלה באמצעות פרמנטציה של שמרים. ובכך אנחנו גם נמצאים במקום מאוד מיוחד בתחרות עם המתחרים שלנו, שזה הצבעים הסינתטיים והצבעים הטבעיים הקיימים כיום בשוק. פטנט בנשיונל פייז הוגש בארצות הברית, אירופה, סין, הונג קונג והודו, ואנחנו בשנה האחרונה, אנחנו קמנו לפני שנה על ידי החממה של טרנד ליינס, בשנה האחרונה אנחנו ייצרנו את המוצרים גם בלארג' סקייל, ויש לנו גם ניסיונות להכניס את זה לתוך המזון, ניסיונות די בעצם שעברו בהצלחה, אנחנו עושים את זה בפוד לאב, פה ברשפון, את הניסיונות האלה, וזה מתקשר בעצם למה שאפשר לעשות עם תנובה. הפורטפוליו שאנחנו מביאים של הצבעים תואם חלק גדול מהפורטפוליו של המוצרים שמוגשים בתנובה, באמצעות תנובה לצרכן. אנחנו יכולים להחליף הרבה צבעים שתנובה משתמשת בהם כיום בשוק.
אנחנו צוות שכולל גם סקילס של ביולוגיה מולקולרית, פוד אינג'ינירינג ועוד, ויש לנו גם תמיכה מבורד מאוד מנושא שכולל את חממת טרנדליינס וגם את סטיב דובן שהיה נשיא אינגזמוטק, ואנחנו נהנים מהאקספרטיז שלהם בעולם הפרמנטציה ובעולם צבעי המאכל באופן כללי. תודה. תודה. אני הבנתי cost effective ביחס ל... אבל בסוף, במה זה שונה ברמה הבריאותית מצבעי מאכל טבעיים אחרים, ומה יהיה לתפיסתכם ההיגד לצרכן? בית הלאינים בפני עצמם הם חומרים שהם, יש להם יתרונות בריאותיים ידועים, יש מאמרים כאלה, יש אפילו ניסיונות להגיש אותם כמוצר שהוא food supplement ולא food ingredient בגלל היתרונות האלה. עכשיו, מה שאנחנו מביאים מבחינה בריאותית, לא רק מבחינה פונקציונלית, בהשוואה ל-natural compounds שמוגשים היום, זה שאנחנו מביאים את הבטא-לאינים הטהורים. כשאתה עושה תמצית של סלק או תמצית של גזר, אתה לוקח את הצבע שמהווה 1-3% מהתמצית עצמה, והשאר זה סוכרים ופייברס, שאומנם הם לא יכולים להיות, הם לא רעל, אבל אתה לא תרצה לשים בכל גלידה שלך אקסטרה סוכר, שאטריביוט לצבע. אז אנחנו מביאים רק את הצבע שהוא מנוטרל, טעם וריח וכל ערך אחר שאתה לא רוצה בתוך מוצר המזון שלך. איך זה יכתב על המוצר כרכיב? אנחנו fermentation based product, לכן אנחנו מייצרים בדיוק את המולקולה הטבעית שמיוצרת בצמחים. אנחנו כמובן לא הראשונים שעושים את זה, יש הרבה מוצרים שעושים פרמנטציה. אנחנו כמובן non-GMO, זה כאילו ברור, אנחנו עובדים ברגולציה עם אינטרטק, כך שאנחנו non-artificial ואנחנו מייצרים את המוצר הטבעי בעצם. זאת אומרת שיהיה לכם E-number באירופה? E-number שהוא נגזרת של ה-E-number הקיים של המוצר הצבע הטבעי, E-162 שזה תמצית הסלק, זה האסטרטגיה שלנו. עוד שאלות? לא חייבים. אבל אני רק יכול כאילו להגיד עוד משהו לגבי זה, שגם באירופה, E-number, תמצית סלק, אתה לא חייב לציין E את ה-E על המוצר, אתה יכול לציין שזה תמצית של סלק. ופה אנחנו גם, זה אפליקבל גם למוצר שלנו, בגלל שהוא נגזרת של תמצית הסלק. זה לא תמצית סלק. לא, אבל אני לא יכול לכתוב תמצית סלק. לא, לא, אנחנו יכולים לכתוב fermented beta-lines, בגלל שהוא יעבור את הסייפטי שעברו את תמצית הסלק. מה בחינת העלות? אז זהו, אז העניין הזה שאתה לא צריך למצות את הצבע מתוך השמרים, וזה שאתה לא משתמש בחומר גלם שהוא חקלאי, שם אותנו בעצם מבחינה תחרותית, לא רק באותה קופסה עם הצבעים הטבעיים, אלא גם עם הצבעים הסינתטיים שקיימים כיום, שלא דורשים בעצם חומר גלם שהוא יקר, וזה מה שאנחנו בעצם מביאים. זה היתרון אדיר בטכנולוגיה שאנחנו מגישים כיום. אוקיי, תודה רבה. תודה.